שמונים, ברוכים הבאים לעוד פרק של HD Gun Gaming. היום אנחנו לא משחקים, היום אני מרחם את האתר שלי, HD Gun Gaming. כן, אתם בטח שואלים כל כך מוקדם, כי טכנית יש לנו רק 21 סובסקרייברים, שזה טכנית עלייה מאז שעליתי לבית ספר חדש, ותודה רבה למי שכותב לי תגובות שאני תותח וכל הדברים האלה. וכן, היום אני אראה לכם את האתר שלי. עוד פעם, אתם שואלים אם זה מוקדם? כן, זה מוקדם, אבל היה לי זמן פנוי, היה לי משעמם, אז מה הבעיה? קודם כל אתם תראו, אי אפשר להיכנס אליו, נגיד לכתוב HD Gun Gaming באינטרנט ולמצוא את זה, לא, אפשר למצוא את זה רק בכתובת מתחת לסרטון, אני עכשיו אשים את זה בכל סרטון. כן, בואו אני אסביר לכם קצת עליו. קודם כל כשאתם נכנסים אתם רואים כזה דבר, יש פה את האינטרו שלי, יש פה Games Coming Soon, אני צריך כמו שאתם רואים יש לי עוד הרבה דברים לשפר פה. כן, יש לי פה משחקים Coming Soon שהם נראים לי המשחקים הכי טובים שעומדים לצאת. Last Games זה משחקים האחרונים שעומדים לצאת. קודם כל תקשיבו, האתר לא יהיה, איך אני אסביר לכם את זה, הוא לא יהיה משודרג כל יום, אני לא פשוט אכנס כל יום לאתר ואשדרג אותו. אני פשוט לוקח את המשחק, אני פשוט כל חודש או כל חודש וחצי נכנס ופשוט אפדייטם. לא יודע איך להגיד את זה בעברית, שכחתי. על בעיקרון כל חודש אני פשוט נכנס ומשנה אותו לזמן המתאים. כאילו, אני לא אכנס כל יום כי זה די קשה ופלוס יש לי לימודים וזה. וכן, אתם תראו את שלושת המשחקים האחרונים שיצאו, אם אני ארצה אני אגדיל את זה ל4, אם אני אראה שכל חודש יוצאים יותר משחקים. כמו שאני רואה בימים הקרובים לא עומדים לצאת יותר מ3 משחקים, אז לא היה לי טעם. פה יש את ה-channel game, כאילו המשחק של הערוץ, שאנחנו טכנית זה מיינקראפט, אנחנו משחקים כל הזמן מיינקראפט. אני עכשיו מנסה לשחק ב-GTA, פשוט יש לי על Xbox One, אין לי תוכנת הקלטה טובה לאיזה 25 דקות, ופלוס אני לא טוב ב-GTA, אז כאילו אני התחלתי לא מזמן, אז אין סיבה שאני אהיה גם טוב. בעיקרון זה הערוץ שלנו, אני צריך גם להוסיף פה את הסרבר, כמו ששמתם לב, אני התחלתי לשחק ב-Money Wars או Egg Wars, או איך שאתם לא קוראים לזה, אז כן, אני צריך להוסיף פה את הסרבר. יש לנו, את זה אני אשאיר את זה לאחר כך. יש לנו last parts, אז בעיקרון גם את זה אני אחדש כל חודש, אל תסתמכו על האתר הזה בתור הערוץ שלי, כי אני בטוח מעלה יותר מ4 פרקים בחודש, או לפחות אני עכשיו מנסה ככה, אולי זה באמת יהיה 4 פרקים בחודש, כאילו 1 לשבוע. אל תסתמכו על האתר הזה בתור הפרקים הכי חדשים, כי זה לא יהיה הפרקים הכי חדשים, כי כמו שאני רואה זה עכשיו הכי חדיש, אבל לא יהיה חדיש עוד מעט. עכשיו לטופ גיימס, כן, אני מתכוון לעשות סדרה חדשה, לא, כן, זה טכנית כמו סדרה, אני מתכוון לקחת משחקים, אתם יודעים, Mass Effect, GTA, Mirror's Edge, XCOM, כאילו כל מה שאתם רואים פה ויהיה פה עוד גם תוספות, ואני פשוט אשחק בהם, אוקיי? אני אשחק איזה 2-3 פרקים, ואני אצלם אותם, ואם אתם תאהבו את זה, תשאירו לי לייק, ואם אתם תאהבו את זה, ואם כל השאר, ואם לי זה נוח לצלם, אז אני בטוח אמשיך לצלם, אבל בעיקרון זה יהיה כמו ניסוי, אני אצטחק עכשיו במס אפקט 2, Just Cause 2, XCOM, Battlefield ו-GTA, אז כדי ללמוד בעיקרון. אז בעיקרון אני אעלה כל פעם 2 פרקים 3, וזה תלוי איך אתם אוהבים. כמו ששמתם לב, כולם זה משחקים עם Open World, אז בעיקרון אני משחק רק משחקים עם Open World, וכן, בעיקרון אני אשחק 2 פרקים Mass Effect, 2 פרקים GTA, נראה איך זה הולך. אם אתם תאהבו את זה מבחינת ה-Open World, מבחינת שאני עושה תשאירו לייק, קומנט, וכמובן אני אמשיך לצלם את זה שזה יימאס, אני די רוצה לשים פה גם CSGO, אין לי, אבל אני חושב על הרעיון לקנות, כי אולי זה יהיה משחק די טוב, אני לא יודע. כמו שאתם רואים, האתר גם לא הכי נכון, צריכים עדיין פה כמה דברים לשדרג ולתקן. אתם יכולים ללחוץ פה follow us, מי שרוצה למצוא את הערוץ שלנו, למרות שטכנית אתם נכנסים דרך הערוץ, כן, אז אין לכל כך טעם. אוקיי, בעיקרון הבנתם, עוד כמה דברים שאני צריך להראות לכם. אם אני לא טועה, נראה לי אספתי את הפיצ'ר, שאם אני לוחץ על התמונה אני נכנס לאתר, לא עשיתי את זה, אבל שתדעו, אני אוסיף את הפיצ'ר, אם אני אלחץ על התמונה של המשחק אני אכנס לאתר. יש לנו בטופ גיימס, אני יודע, אם אני לוחץ נגיד על התמונה של Mass Effect, אז אני מגיע לפלייליסט של Mass Effect, כרגע אין לנו שום פלייליסט, אז אין לכם מה להסתמך עליי.
על זה, זה כולל GTA, מירוס אדג', אם אני אראה לכם גם Mass Effect 2 עובד, ובעיקרון כן. טוב, בעיקרון אני מקווה שהבנתם איך שתמשים באתר שלי, ואני מקווה שאתם תאהבו להשתמש בו, ונראה אתכם בפרק הבא.